תפתחי את המיקרופון, נרית. נרית, מיקרופון, לא שומעים אותך? נרית, את על מיוט? טוב. אז צהריים טובים, כבר צהריים, אז שמחה לראות את כולם. שנייה, רוצה שגם אני לראות את המצגת. אוקיי. אז התחלנו, אז בעצם אני בעיקר מדברת על שנה הבאה, צלילה קצרה למה היה השנה, ומיד אני עוברת לשנה הבאה, אז אנחנו מתחילים. את התודות אני אשאיר בסוף, למי שמחכה זה יגיע, אז תודה רבה, אבל רגע אני מתחילה. מה היה לנו השנה באונליין? אני רגע רוצה להגיד רגע עוד לפני כן. בעצם קרה לנו השנה, מרץ שנה, השנה הנוכחית, פתאום מצאנו את עצמנו במציאות לא מוכרת. פתאום מצאנו את עצמנו מלמדים מרחוק מהיום להיום, וזו הייתה הפתעה לכולנו, והיינו צריכים ללמוד בזמן אפס ללמד מרחוק. אני חייב להגיד, מין שורה תחתונה קטנה, זה שמואנה דיבר על זה קצת, כשראינו את הבגרויות, אחד הדברים הכי מפתיעים שהיו, שהצלחנו להביא את כולם. זאת אומרת, לא את כולם, לדבר על כולם זו אמירה קצת גדולה מדי, אבל אני חושבת שהמורים עשו את הלא יאומן, מורידה בפניכם את הכובע, והצלחתם להביא את כולם. אז קודם כל כבר יש לנו הצלחה ענקית, אני שותפה להצלחה שלכם, ובעצם ממרץ ועד יוני שהייתה הבגרות, הצלחנו להביא את מרבית הילדים שחשבנו שנביא אותם עד עכשיו. אז קודם כל כל הכבוד, אבל ממרץ עד יוני היה לנו זמן שאמרנו אוקיי, זה זמן הניסיון שלנו, ועכשיו אנחנו אומרים מה עושים שנה הבאה. אוקיי, אז קודם כל בוא נעבור מה עשינו השנה. אביב דיבר על תוכנית בכיוון הנכון, התוכנית הזו גדלה בעזרת השם בשנה הבאה, אנחנו נציע עליה כל קורא בשבועיים הקרובים. התוכנית בעיקר מתמקדת בחומרים של 5 יחידות ביוד יוד א' יוד. אני אדבר איזה חומרים ולמה דווקא החומרים הספציפיים האלה בהמשך, אבל זו התוכנית הראשונה שעשינו כבר השנה. התוכנית השנייה שעשינו היא תוכנית קרוב רחוק, מי שהצטרף למפגש באחד החדרים, זה תוכנית שנייה, שאני מקווה מאוד שנמשיך בה גם בשנה הבאה. בחטיבת ביניים, לקחנו את החומרים ועשינו חשיבה מחדש, מהם החומרים שעדיף ללמד מרחוק ומהם החומרים שעדיף ללמד מקרוב. בעצם החומרים שחשבנו שעדיף שנלמד אותם מאוחר יותר, כי ללמד אותם רחוק זה מאוד קשה, דחינו אותם לשלב מאוחר יותר בשנה, או שדחינו אותם לשנה הבאה, ואת החומרים שקל יותר ללמד מרחוק העברנו לשלב מוקדם יותר של השנה. בחטיבת העליונה בעצם עשינו, הגדלנו את הבחירה, והדבר השני שעשינו זה שמיקדנו את התוכנית. זה מה שהיה לנו בתש"ף, ובואו נתחיל לדבר מה אנחנו עושים בשנה הבאה. למה זה לא עובר? סיגל, זה עבר? אוקיי, שנה הבאה. קודם כל אנחנו מסדרים את כל תוכנית הלימודים מחדש. בכל השנה, כל כיתת לימוד מסדרת את תוכנית הלימודים מספטמבר עד יוני. יש חשיבות, בדרך כלל אנחנו לא עושים את זה, אם ניקח את כיתה י' א', כל מורה מלמד בזמן ובמקום שמתאים לו את כל החומרים שאותם הוא מוצא לנכון, השנה לא. השנה אנחנו נבנה תוכנית לימודים מסודרת מספטמבר עד יוני, יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה, כי לפי החודשים שבהם נלמד מרחוק, אנחנו נוכל לעשות את ההשלכות ללמידה. אם לצורך העניין ינואר, פברואר, נלמד מרחוק, ונראה שבכיתה י"א 5 יחידות זה יוצא סדרות, תהיה השלכה ספציפית לסדרות במיקוד. זאת אומרת, ולכן השנה, למעט ספטמבר-אוקטובר שבהם ניישר קו, אנחנו בעצם את שאר החודשים מלמדים בצורה מסודרת, כדי שנוכל לנטר מה אנחנו לא מלמדים, או מה אנחנו מלמדים חלקית, או מה אנחנו מלמדים מלא בכל חודש נתון. ולכן במהלך הקיץ שלח אליכם פריסה. אתם יכולים לעשות החלטה משלכם לא לעשות את הפריסה הזו, יש לזה משמעות, כי אם אנחנו לצורך עניין חס וחלילה נגיע למצב שלא מלמדים בינואר ובפברואר, בסדר? אז אנחנו נוריד את החומרים שספציפית היינו אמורים ללמד בינואר ובפברואר ולא בחודשים אחרים. יערכו שינויים בפריסה, כך שבדיוק כמו שעשינו שנה שעברה בחטיבת הביניים, כך שנושאים שקל יותר ללמד מרחוק נלמד מרחוק, נושאים שקל יותר ללמד מקרוב נלמד בתקופה שאנחנו מלמדים בקרוב. בכל שכבת לימוד אנחנו בעצם יוצאים למצב של 3
סוגי למידה. למידה מקוונת, למידה מרחוק, למידה מקרוב ולמידה היברידית, למידה שמשלבת בין שתי הדברים. חלופות הלמידה יהיו בכל רמות הקיימות. זאת אומרת, מה קורה עם ילד בבית עכשיו שבועיים, מה קורה עם הבית ספר בבית שבועיים, ומה קורה אם אנחנו, העיר נסגרת לסגר לשבועיים, או מה קורה ברמה הארצית שאנחנו נסגרים לחודש, חודשיים, הכל פתוח, לצערנו הרב, ולכן ככה אנחנו נערכים בשנת הלימודים הבאה. אני לא יודעת למה זה לא עובר. אוקיי. אז בעצם אנחנו מחלקים את השנה, כמו שאמרתי, לשלוש אפשרויות, למידה מקרוב, למידה בכיתה היא למידה רגילה שלנו, למידה מרחוק, זה החודשים שכולנו, יכול להיות שנהיה בסגר, אלא אם כן ימצא חיסון, ואז כולנו נחזור, או נקווה שלא נחזור ללמידה הקודמת שלנו, הרגילה שלנו, אבל בעצם למידה מרחוק, זה האופציה השנייה, שכל הלמידה מתבצעת מרחוק, כמו שהיה לנו השנה, במרץ ואפריל עד אמצע יוני, ולמידה היברידית, למידה שחלקה, אם לצורך העניין ניכנס לקפסולות, אז ברור לנו שאנחנו נעבור ללמידה היברידית, זאת אומרת, חלק מהלמידה תהיה למידה פנים אל פנים, חלק אנחנו נבקש שהיא תהיה למידה עצמאית, אלה בעצם שלושת הלמידות, ואני רוצה להראות לכם מיפוי לדוגמה שעשינו. אני רוצה רגע להגיד מילה אחת על המיפוי הזה. קודם כל, תודה רבה לשרית ולעדה שמלוות אותי בכל התהליך המורכב הזה, לכל צוות העריכה, אבל במקרה הזה מי שנוסעות בנטל הגדול זו שרית ואנה, וזה דוגמה לכיתה ח'. אני קודם כל רוצה להגיד לגבי הדוגמה הזו, שהיא עוד לא דוגמה מחייבת. היה לי מאוד חשוב להראות לכם את הדוגמה, אבל היא עוד לא דוגמה סופית, ולכן גם אם תצלמו עכשיו את המסך, זה סבבה לגמרי, אבל זה לא יעזור, כי אנחנו נעשה לזה התאמה לקראת יולי-אוגוסט. אני רוצה רגע להסביר מה עומד כאן. בעצם צבענו את התוכנית לימודים בשלושה דברים, בשלושה צבעים. טוב, הצבע הכתום זה הצבע שאנחנו חושבים על פי הסקרים שעשינו, למשל גיאומטריה זה אחד הנושאים שקשה מאוד ללמד מרחוק. כל נושא הגיאומטריה בעצם אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שאת החומר הזה אנחנו משאירים בלמידה בכיתה. פונקציה קווית, אנחנו חושבים שאפשר לעשות למידה מרחוק, למידה מקרוב ולעשות מין טנגו כזה בין שניהם. הנושאים הירוקים, אתם רואים, זה למידה מרחוק, אנחנו חושבים שאפשר, מכל הנושאים שקיימים פה בלוח, זה הנושאים שאנחנו חושבים שאפשר יהיה ללמד מרחוק. אני רוצה רגע לצאת להגיד משהו אחד מאוד מאוד חשוב, אנחנו לא חושבים שאנחנו נצליח ללמד מרחוק כמו שאנחנו מלמדים מקרוב. זאת אומרת, הנחת העבודה שלנו היא שיהיו לנו מחירים, במידה ואנחנו נצא לסגר, יהיו מחירים שנצטרך לשלם. אבל שימו לב את הנושאים הכחולים, הנושאים שאם לא יהיה לנו ברירה אנחנו נוריד, אבל הנושאים האלה הם מאוד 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 מאוחרים, והסיבה היא שאנחנו מקווים שלא נצא לסגר, ואם לא נצא לסגר, אז כמובן ששנה הבאה מלמדים כרגיל, אבל אם כן נצא לסגר, אני רוצה להראות לדוגמה, הנה דוגמה, אם לצורך העניין ספטמבר אוקטובר אנחנו בסגר, אנחנו לא מלמדים בכיתות, כולנו נמצאים ספונים בבתינו, לא יוצאים, ואז בעצם תשימו לב, אנחנו פשוט עושים הצרכה, אם ניכנס שוב לקודם, אז בקודם היה לנו בעצם חלוקה הרגילה הקלאסית שאנחנו מכירים מחטיבת הביניים, וכאן אנחנו פשוט עושים הזזה, עושים הצרכות בעצם, הפונקציה הקווית תיקח יותר חומר בספטמבר-אוקטובר, שבו אנחנו נהיה בבית, ולעומת זאת בנובמבר-דצמבר, שבו נקווה שבזמן הזה כבר נהיה בחוץ, אנחנו בעצם נלמד את החומר שאנחנו מאמינים שיותר קל ללמד בכיתה, שעדיף ללמד אותו בכיתה. בעצם זה יהיה התהליך. עכשיו אני רוצה להפריד בין שני תהליכים. תהליך אחד שאנחנו המתה נעשה, לעומת תהליך שבית ספר יצטרך לעשות. תהליך שהמתה יעשה הוא תהליך אנחנו לצורך עניין הפיקוח, נצטרך ברגע שניכנס לסגר כללי של כל מדינת ישראל, אנחנו נצטרך להתאים לכם את את הגרפים האלה, את הטבלאות, אנחנו נשלח לכם אותו בזמן אמת ברגע שנדע. אם בית ספר לצורך העניין נכנס לסגר, אם עיר נכנסת לסגר, אתם תצטרכו לעשות את ההתאמות האלה, זה יהיה מורכב, אבל אני מקווה ומאמינה שאם הצלחנו לעבור את התקופה של מרץ עד מאי, אז עכשיו קטן עלינו, אנחנו כבר מנוסים ורגילים. מה הולך להיות? זאת אומרת, למה אנחנו קוראים כשאנחנו מדברים על למידה עברית ולמידה מרחוק? אחד הדברים שלמדנו גם מקרוב רחוק וגם מבכיוון הנכון של אביב, של אביב צנזור שהציג בתחילת המושב שלנו היום, זה שאנחנו חייבים לתת סביבות עבודה נוחות לנו, למורים. זאת אומרת, אי אפשר להגיד, נשלח דף עבודה ומי שיצליח יצליח, ואנחנו נשב ונחכה ונגיד, חצי כיתה הצליחה וחצי כיתה לא הצליחה כשאין לנו שום מושג. ולכן אנחנו בעצם עובדים במרץ על חומרי למידה בסביבות השונות, בחומרים שהגדרנו אותם,
או היברידי או למידה מרחוק. למידה מקרוב בשלב הזה אנחנו לא מייצרים חומרי למידה נוספים, בוא נצליח לעמוד במה שהצבנו לעצמנו. אז בעצם יש לנו חומרי למידה, אנחנו עובדים עליהם עכשיו במרץ לסביבות שונות, זאת אומרת יהיו כמה סביבות, אנחנו נעבוד איתכם על זה מהראשון בספטמבר, אפילו מאמצע אוגוסט, כדי לדעת איך עובדים בסביבות האלה. הדבר הנוסף הוא ששנה הבאה אנחנו מזיזים את כל הנושא של הפיתוח המקצועי ללמידה היברידית. זאת אומרת, כל מה שהוא לא למידה היברידית, ואנחנו נדחה אותו לשנה הבאה לצערנו הרב, בשנה הזו, בתשפ"א, הלמידה תהיה היברידית. זאת אומרת, איך מלמדים מרחוק. אנחנו ממש אוספים את אוסף ההשתלמויות הכי גדול שהיה, אני חושבת שזה אחד הדברים הכי גדולים שקרו בקורונה, זה שבעצם כולנו הצלחנו לעשות מעבר חד וללמד מרחוק, כולל כל ההשתלמויות של כל המורים שפתחו מעכשיו לעכשיו את כל האופציות שלהם, אם זה היה קרוב רחוק, אם זה היה תוכניות של רותי רייס. בשורה התחתונה אנחנו צריכים לדעת איך ללמד מרחוק. אף אחד לא לימד את זה אותנו, לא היינו שם. בסדר? אז זה היה הדבר הנוסף שאני רוצה, שאנחנו נדבר עליו הרבה לעומק בשנה הבאה, ולכן זה הכיוון החדש שלנו. הדבר הנוסף שהולך להיות שנה הבאה, זה שינוי בדגשים בתוכנית הלימודים בטט. אם היה שנה רגילה, אז עכשיו ההרצאה השלמה שלי הייתה על תוכנית הלימודים בטט, אבל אנחנו לא בשנה רגילה, ובכל זאת, למרות שאנחנו לא בשנה רגילה, אנחנו נעשה את שינוי בדגשים בתוכנית הלימודים. השינוי יהיה בחזקות, בהסתברות ובפונקציה הריבועית. בפונקציה הריבועית כבר עשינו, זה חוברת מפונקציות, ובחזרה אנחנו נמשיך את המגמה הזו גם, גם בשנה הבאה. בנוסף, הנושא של חזקות והסתברות הולך לקפוץ טוויסט קצת ברמת התכנים שלו, אנחנו נסביר אותם, אבל לדוגמה חזקות יעברו לשלב מאוחר יותר של השנה, כי ברור לנו שאם היינו אמורים להתחיל את חזקות בראשון לתשיעי, ככה מתחילים את כיתה ט' ואנחנו שנה הבאה מלמדים את חזקות אחרת, מה גם שחזקות זה חומר שאנחנו חושבים שאפשר ללמד מרחוק, אז אנחנו נדחה אותו לשלב מאוחר יותר בשנה, ואנחנו בתחילת שנה הבאה גם נעשה השלמה של חומרים מחט, וגם נגיד לכם מהם החומרים האידיאליים והחומרים שהיינו רוצים ללמד בט'. מיקוד הלמידה והתאמתו על פי הזמנים שנהיה בסגר. אני שוב רוצה להדגיש, אנחנו נעשה מיקוד למידה, בכיתה י"א כבר הבטחנו שנעשה ב-4 ו-5 יחידות, כי אנחנו יודעים שלא לימדנו את כל החומר השנה. זה לגבי מיקוד הלמידה, אבל אנחנו בעצם נהיה דינמיים. זאת אומרת, אם נהיה בסיטואציה שלצורך העניין, בראשון בספטמבר מוצאים חיסון, אז כמו שאמרתי, אנחנו נלמד כרגיל, למעט החומר בי"א שנוריד ב-806 ו-804. למעט שני הנושאים האלה אנחנו נמשיך כרגיל. אם יהיה בעצם המצב שלנו הולך להימשך, אנחנו שוב נעשה את אותו דבר. אם יש נושא כמו, לא יודעת, חילוק פולינום בפולינום, שכבר שאלנו השנה, אז לא נשאל גם שנה הבאה, נכון? אז נתחיל, אז אנחנו יכול להיות שנוריד אותו, נוריד את זה בשלב מאוחר יותר, אנחנו לא צריכים להודיע עכשיו על חילוק פולינום בפולינום, כי אף אחד לא מלמד בספטמבר חילוק פולינום בפולינום. הנושאים שנוריד, בדיוק כמו בדוגמה של כיתה ח', יהיו לשלב מאוחר יותר של השנה. שאם נתחיל את החומר כרגיל, בעצם אנחנו נתקדם עם השנה, ברגע שנראה, אוקיי, ספטמבר, אוקטובר, לא למדנו בכיתות, ברור שהלמידה לא התבצע כרגיל, יהיה לזה השלכה של איקס חומר מפברואר או מרץ, החודשים שבהם אנחנו אומרים לסיים את החומר, אז אנחנו נעשה את ההתאמות. זה בגדול איך שהולך להיות שנה הבאה. אנחנו, ברור שמדובר בשנה מיוחדת, ברור שהכנס זה מיוחד, כי אנחנו מדברים על שנה מאוד מאוד מיוחדת. אני חושבת שאנחנו נשתדל להוציא כמה שיותר את ההודעות בשטח, אנחנו נשתדל כמה שיותר מהר להגיד לכם מה הדברים החדשים, זה אומר שיצאו חוזרים, יכול להיות שיצאו חוזרים בנקודות זמן שונות, כי אנחנו רוצים לעדכן אתכם כמה שיותר מהר, אבל זה ככה בערך תראה שנה הבאה. אז הסקיצה הראשונית אתם תקבלו בהמשך עוד הרבה דגשים לגבי תוכניות הלימודים השונות, אבל זה בגדול מה שנעשה שנה הבאה. אני רגע עושה הפסקה של המצגת, אני שמחה להפסיק אותה, אוקיי, ואני רוצה רגע לעשות עצירה. אני חושבת שהשנה הזו הייתה שנה מאוד מאתגרת, לכולנו. אני חושבת שזה מנמעלה למטה ומנמטה למעלה, ואני לא יודעת מה היה יותר קשה, אבל היה מורכב. אני חושבת שעשינו את זה כמו ענקים. אני קודם כל רוצה להוריד בפניכם את הכובע, לקבל החלטה, לא מישהו קיבל בשבילכם החלטה שממחר אתם מלמדים אחרת, ונכנסתם לכיתה ולימדתם אחרת, אז קודם כל הערכתי הכנה, אמרתי, אני חושבת שזה מוצלח. אני חושבת שאנחנו מצדנו צריכים לתת לכם
את מקסימום הכלים בשביל ללמד בשנה מורכבת, בשביל ללמד כנראה בשנה המורכבת הבאה. אנחנו עובדים על זה במרץ. אם יש לכם רעיונות נוספים, דברים חשובים שאתם חושבים שאנחנו יכולים לעשות, בשמחה אנחנו יושבים על זה בימים האלה. אפשר לפנות אליי, אפשר לפנות למדריכים הארציים, המחוזיים, הבית ספריים. אנחנו מאוד נשמח לשמוע. אנחנו מהלמידה הזו בעצם מבצעים מהלמידה הקצרה שהייתה לנו ממרץ עד יוני בעצם, מנסים להסיק את המקסימום מסקנות האפשריות ובעצם מזה לצאת קדימה. אז באמת כל משוב חשוב ומשמעותי נשמח לקבל אותו גם במייל, גם דרך המדריכות נשמח לשמוע. אנחנו נשתדל לבנות את התוכנית הכי טובה והכי ריאלית בעולם במציאות המורכבת שבה אנחנו נמצאים. אני מאמינה שהקורונה הזאת תיקח אותנו הרבה יותר קדימה. זאת אומרת, אני חושבת שהקורונה היא הזדמנות בשבילנו להביא אותנו להיות מורים משמעותית יותר טובים. נכון שלא היינו בוחרים בקורונה בתור אופציה ראשונה להביא אותנו לשם, אבל אני מאמינה גדולה שאנחנו שם. תסתכלו על הכנס הזה, מה היה חושב לפני שנה, כשישבנו שם וכשעמדנו שם בשפעים שבעוד שנה נהיה בכנס וירטואלי, ונהיה כולנו פה כמעט עד הסוף בכנס וואו, במחשב, אז אני מאמינה גדולה שאנחנו יכולים לעשות את זה. אז אני מקווה שיהיה לנו עכשיו חופש נעים, ללא סגרים, כדי שנוכל לצפור כוחות לשנה הבאה, כי אנחנו צריכים אותה, אנחנו צריכים את כל הכוחות, ואני מאחלת לנו הרבה בהצלחה. אני רוצה להגיד תודה לכל השותפים, לכל השותפים שפה ושותפים שעמדו באחורי הקלעים. אני רוצה להודות למרכז בחיפה, אני רוצה להודות לאורי, אורי בדר, פרופסור אורי בדר, שראיתם אותו בהתחלה, שהוא בעצם יו"ר ועדת המקצוע שלנו, והוא מלווה אותנו לאורך כל הדרך. אני רוצה להודות לכל השותפים שמהיום שנהייתה קורונה, גיליתי שיש לי הרבה יותר שותפים ממה שחשבתי עוד לפני שהייתה קורונה, אז אתם רואים, אני גם רוצה להגיד לקורונה תודה. קצת מצחיק להגיד לקורונה תודה, אבל אני רוצה להגיד לקורונה תודה. זהו, ואני רוצה להגיד לכם תודה שהייתם איתנו עד עכשיו, ולאחל לכם חופשה נעימה ובהצלחה באתגרים שיבואו. אז תודה רבה. תודה נרית. אני, זאת הייתה, היה מידע מעולה לנו כמורים לקראת הקיץ שהוא בלי חופשה כמעט. נתת לנו צידה לעבודה. אני שמה בצ'אט קישור למשוב. ברגע זה, הנה שמתי, אז זה לא באמצעות ברקוד, אלא באמצעות כניסה, אתם יכולים מכאן להיכנס עכשיו. זה רק הולך, אז כאילו, תסתכלו איפה זה, זה הולך, אם תכתבו עוד בצ'אט. היו הרבה שאלות נרית בצ'אט, שכמובן לא יכולת לעלות עליהן, תוך כדי הרצאה, וגם אני לא יודעת עליהן את התשובות, לכן מי שביקש למה יש, למה לא עונים בצ'אט, אז אני חושב, אנחנו פשוט נסתכל על השאלות, ואני למעשה חושבת שנרית ענתה כמעט על כל השאלות ששאלנו, פשוט עוד אין תשובות על השאלות, וכל המידע המדויק על הפריסות והנושאים, ואיך מתארגנים לשנה הבאה, אני מניחה נרית שמה שאמרת, אלה הבטחות שיקוימו במהלך הקיץ. גם נרית, אני בטוחה, מבינה שמוטב מוקדם מאשר מאוחר, אבל כמו שאנחנו חשנו מ-13 במרץ, אנחנו עובדים כולנו להשיג את עצמנו. אז אנחנו ממשיכים בכוחות משותפים, ובאמת תודה לכולם. תודה נרית, תודה אורי, תודה אביב, תודה לכל צוות מרכז המורים, תודה לכל האנשים שהיו כאן, לכל הצופים, לכל המציגים, ותרשו לי, שוב אני אומרת תודה לתמי ואביבה ונטלי, אין מילים לרמת המחויבות והעזרה והתמיכה שנתנו לנו, וגם צוות המחשוב באוניברסיטה שתמך בנו היום, ולפרופסור רוזה לייקין שהייתה חלק מהיוזמה ותמכה בי ואמרה שזה אפשרי, כי באמת, אני בהתחלה פחדתי, אז באמת, הכל אפשרי, ולא יודעת כמה זה תודה לקורונה, אבל כן, גם דברים לא פשוטים,
שמקרים בדרכנו מביאים אותנו לפסגות חדשות. אז אני מקווה לפחות נשמרה המסורת, והיו בכנס הזה, אני מעריכה, קרוב ל-1,000 איש. תודה רבה. אני רואה כאן שאלה שממש תופסת את עיניי. השרשרת שבחרתי לענוד היום, יצרה אותה תכשיטאית צורפת בשם ליאת ולדמן, שתלמידה יקרה שלי, בשם תמר גולדברג, שסיימה השנה י"ב, בחרה לתת לי אותה אחרי שלימדתי אותה 3 שנים. אז אני לא יודעת אם היא יודעת עכשיו מה שאני אומרת, אבל תודה לתמר, ותודה לכולכם. להתראות. תודה, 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 תודה. נרית על התלמיות, אם את רוצה עוד להגיד לאנשים משהו. להתראות, להתראות כולם, להתראות. אני שמחה לראות שאתם שמחים ומודים לנו. תודה, אני עוד לא יוצאת מהמפגש, זה בסדר. תודה לכולם. אנחנו נשים הקלטות, נשים מצגות, נבקש מאנשים את החומרים שהם מוכנים לשלוח, וכן, הכנס הזה יעלה לאתר שלנו, ככל שרק נוכל, רק ייתכן שזה ייקח אילו ימים מעטים, כי גם המרכז הארצי לבית הספר היסודי עכשיו מרים כנס, וגם כמה השתלמויות במקביל שרצות כאן, אז אני בטוחה, מבטיחה לכם שנעשה את זה, קצת סבלנות. אני מודה לכל המציגים שוב, וגם לכל המשתתפים. באמת הוכחנו שאנחנו קהילה מאוחדת, לומדת, מאתגרת את עצמה, משתפת, מאחלת לכולנו ממש גם חופשה טובה, גם בריאות טובה, וגם עוד שנה טובה של עשייה. איזה כיף לקרוא מה שאתם כותבים. תודה, תודה. בואי תראי פה. תודה לעירית ותודה לאביטל. ותודה לכל מי שכתב קודם, אבל אני פשוט לא אחד-אחד התייחסתי. כן. לכן היו עוד אנשים שהובילו את קהילת החינוך המתמטי בקורונה, דוקטור רותי רייז, אחד מהם, שלקחה על עצמה ביוזמה שנתמכה על ידי הפיקוח, אבל בהחלט הובילה מהלך שעוזר לכולנו להתמודד עם ההוראה מרחוק. דרך אגב, רותי מובילה גם בקיץ, מהלך של מפגשים מקוונים, שהוא לא השתלמות, אבל הוא של עבודה משותפת, ועבודה משותפת של מורים, שהיא מלמדת אותנו להשתמש בכלים ממוחשבים, מתוקשבים, פשוט בהתנדבות. אלופה, אני מסכימה. ועושה הכל, מתוך שליחות ואמונה אישית בחשיבות של הדרך הזאת, של שיתוף מורים בחומרים. מאז שאני מכירה את רותי, תמיד שיתוף בחומרים, תמיד בשביל לקדם את הקהילה, לא רק באופן אישי, אלא לקדם את כולנו. אז רותי, תודה רבה אם את שומעת, אני ממש שמחה.
תודה ניצה, תודה, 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 מרגש. מישהו שאל איך מצטרפים למפגשים של רותי, כותבים לרותי מייל, או כותבים לי מייל, אני אשים פה כתובת אימייל של, אפשר לכתוב מייל למרכז הארצי, ואז אנחנו נענה. את יודעת להגיד לי? אז זה to all panelist. To all panelist. אני רוצה זה קופץ לי, אני כבר הקלדתי את זה. טוב, אני נותן ברכות אחד לשני. כתבתי בצ'אט את כתובת המייל של המרכז הארצי, אפשר לשלוח מייל, לשאול אותנו שאלות. הנה, שאלו איך לפנות, אפשר לפנות בכתובת הזאת. אז שוב תודה לכולם. הלו, רוזה. תודה. אנחנו עוד, את רוצה, את עוד שותפה, כי אני עוד לא... טוב חברים, היה יום מוצלח מאוד, אני מסיימת את המפגש ומתנצלת בפני כל התשעים שעדיין פה בפנים, תודה לכם, גם לנו היה יום מוצלח, אנחנו הולכות לאבד וגם לנוח, כן, המשך יום טוב לכולם.